פירוש. הוא נטילת חפץ בחוזק מיד בעלים, בסדר. גניבה, נטילת חפץ מרשות הבעלים, לא ידיעתו. מה זה לא יודע? שהוא לא יודע שגנבו לו? לא, הוא בא בשקט שלו. גזל זה כשאדם בא וחוטף. לפני הבעלים. גניבה זה כשאדם בא בשקט שהבעל הבית לא נמצא, שלא רואה את זה. הוא בא להסביר מה ההבדל בין גניבה לגזלה, זה כל מה שהוא בא להסביר לך שם. ויש חמאס, כתוב חמאס, נטילת... בכוח. נטיל חפץ, בלא... חונה נטיל חפץ, בלא לשלם... לא. חמאס הוא נטילת חפץ מן הבעלים בחוזק, בחזקה תמורת תשלום. הוא לוקח את זה למשל? הוא לוקח בכוח, אבל נותן תשלום. אבל רגע, זה... פשוט רוצה להסביר לך כאן מה ההבדל בין שלושת הלשונות. כולם זה לקח רכוש של השני. אחד זה לקח רכוש שהוא לא ידע, גזל זה לקח חטף ממנו, וגזל את החנית מיד המצרי, זה שם חטף ממנו, וחמאס זה הוא לקח את זה ושילם בעד זה. לקח בכוח אבל שילם. אפילו הוא שילם מכיר כמו שצריך. כן, אבל זה... אם בעל לא מסכים, אז זה לא... זה לא... זה לא הולך. זה לא עניין שלו. אבל זה לא קניין. לא שומע על זה. צריך הסכמה, את הסכמה, את הבעל החפץ. צריך הסכמה, אם אין הסכמה, לא. טוב. דף י"ג למטה בשורות הרחבות. קינח נפשי דרב אסי, אילו רבנה לנקוטש משמעתתא. כשנפטר רב אסי, אינני יודע אם עשו את זה בשיבה, או אחרי השיבה, או ביורצייט, יכול להיות משמע שמיד אחרי שקברו אותו, התאספו התלמידים לשמר את הדברים ששמעו מפיו, שלא ישכחו. הם כתבו, נכון, משהו, אפילו מההתחלה, פעם למדתי ככה, שאפילו במדבר, שמשה בנו לימד את התורה, הם מצווה את הכתבו וכל הפרטים למדו בעל פה. אבל מההתחלה היה משהו, נכון, משהו כתוב, לכל אחד ואחד. לא, זה מגילת סתרים, אתה מתכוון לגמרא בשבת, בדף ו', כתוב שם, כתוב במגילת סתרים, שהיו כותבים לעצמם ומרבים את זה, כי צריך להיות תורה שבעל פה. כן, זה... לפעמים היו חוטים. רואים לתלמידים, אבל... לתלמידים לימדו בעל פה, ולא יודע, לא יודע אם כל דבר רשמו, לא בטוח שכל דבר רשמו. היו דברים שרושמים לעצמם. אם רשמו, רשמו לעצמם דברים שהיו חוששים לשכוח. אבל אם כל דבר רשמו, לא משמע ככה. משמע שזה היה בעל פה הכל. לא כל דבר, אבל היה רשות משהו לכתוב. לא היה... פה מדברים שבאו לשמור את ההלכות שלו. בתשובות הגאונים יש דבר מעניין. כתוב על רב, לא רב אסי, אלא רב. רבו של רב אסי. רב. חברו של שמואל, כשהוא נפטר, היה אדם גדול מאוד. רצו לשמור את הדמות שלו בעולם. מה עשו? חילקו את התפקידים שלו. כל אחד לקח תפקיד אחד מהגדלות של רב. כי אחד לבד לא יכול היה לקחת. מה זה תפקידים? מה אתה רואה שתפקידים? למשל, הוא לא היה מסתכל חוץ לדל אדמות. שמר על העיניים ככה שלא יסתכל אף פעם חוץ לדל אדמות. התלמידים הוא זהה לפי הכל. פשוט, הוא מקפל בית המדרש, הוא לא הרים את העיניים. אז שני תלמידים לקחו את זה לעל עצמם. ולא יכלו לעמוד בזה, עשו את עצמם עיוויים בגלל זה. רב יוסף, רב ששת, לא יכלו לעמוד בארץ. במה שקיבלו על עצמו. כל אחד קיבל על עצמו משהו אחר ממה שמידות רב. אז פה... מידות, זה לא שייך ללימוד, זה מידות התנהגות. כדי לשמר את דמותו של רב בעולם, הם עשו דבר מעניין מאוד. חילקו את ה... אם לא יכלו לקבל לבד אחד את הכל,
אז חילקו את זה בין התלמידים, כל אחד ואחד קיבל. מי יכול להגיד שתלמידים מסוגלים, מה שרף מסוגל, זה... אני מספר לך מה שכתוב בתשובות הגאונים. זה דומה לכאן. פה זה לשמר את תורתו, שם לשמר את מידותיו. אני זוכר שגדלי רייזמן, זכרונו לברכה, הוא חשב שזה הגמרא הזאת אותו דבר. הוא הראה לי את זה פעם, את תשובות הגאונים האלה. על סמך שכאן, הוא דימה את זה לכאן, זאת אומרת, זה מכאן לקוח, דבר דומה לזה. פה זה לשמר את תורתו, שם זה לשמר את מידותיו. טוב, בוא נראה. עכשיו, מה כתוב פה? אמר לעומר רבנן, מר יוקש מייחי, אמר רבאסי. אמר רבן, אמר רבאסי, אמר רבני. כשם שאין לאישה נקנה לפחות משווה פחותה, כך אין קרקע נקנית בשווה גבותה. ראשית כל צריך להבין מה החידוש, הרי להפך, הרי לומדים כסף של קידושים מכסף של קרקע, של קניין של שדה עפרון. זה מעניין כאן מה שכתוב, אני לא כך הבנתי. זה הפוך, לימוד בכיוון הפוך. הלימוד של קידושים זה מקרקע. מכיוון שהלימוד של קידושין זה מקרקע, אבל פתאום אתה אומר הפוך, כמו שכסף של קידושין חייב להיות פרוטה, אתה אומר שקרקע גם צריך להיות פרוטה. לכאורה זה הפוך היה, לכן אני מנסה כעת להבין מה אנחנו קוראים עכשיו. לכאורה אני לא מבין מה שאני קורא. הרי צריך היה להגיד הפוך. והגמרא כאן דנה בהרחבה אחר כך על ה... מה, שיש קניין בקרקע פחות בשביל פרוטה, זה חליפים, טוב, אבל מה, איך זה קרה? שפחות מזה אין נחשב כמו מועקפים. כן, אבל השאלה, למה אתה צריך להגיד שלא עומדים את זה מקידושין, הרי היה בדיוק הפוך. תאמת. זה שואל התוספות, כן? מה שאני קורא, אני לא מבין, זה התוספות של לב מסה. אלא בזה, יש לנו כתב רשב"א, מנה. הרי הכל עומדים, מנה לא דאישה אינה נקנית פחות, גם הרשב"א, כן, זה אומר שכאן הרשב"א. מנה לא דאישה אינה נקנית פחות בשווה פרוטה. הרי עיקר קידושי כסף, גם מכיחה כיחה. אז מה פתאום? אפשר, זה סביר עלי שזה סברה. הם אומרים שכן קרקע אפשר לכנות בו עכשיו. אבל זאת אומרת, הוא רצה להגיד שסברה שאישה פחות משווה פרוטה לא מקנה את עצמה, אז לכן זה לא מספיק חשוב. עכשיו, שדה, הייתי אומר, השאלה כעת ככה, האם זה בגלל שזה לא חשוב, או בגלל שזה לא כסף? אז זה בא להגיד לי שזה לא בגלל שאישה לא מקנה את עצמה, אלא בגלל שזה לא כסף. טוב, אנחנו נראה קצת את ה... אני רואה, זה המפרשים פה עומדים על כך, מה ש... הפירוש לא כסף, זה כן? מה שאנחנו שואלים זה למעשה השאלה הטבעית הזאת שואלת כבר התוספות, ואנחנו צריכים להבין את זה. מה זה לא כסף? זה כסף. לא, זה עצמו בא להגידי. זה בא להגידי. לא, השאלה היא כעת ככה. אז יש כאן, נראה את התוספות בקצרה. התוספות בקצרה אומר, שואל את השאלה. תימא, דאבל אלה מדה גיפחה, וקנייני אישה לא ידין אלה מסדה? ויש, ושמה יש לומר שהוא לא לומד את זה משכיחה כחזדה. פרונה לומד את זה מייצר חינם אין כסף שם לגבי המה עברייה. אינמי יש לומר דרוך את הגמרא למקטר פשוט תחילה. אז... אז אחרים רוצים להגיד פה סברה אחרת. כאן הוא מביא רשב"א, הכוונה, הוא לומד מצד הסברה שאישה לא מקנה את עצמה בפחות משווה פרוטה, היא לא רוצה להקנות את עצמה, אז השאלה היא אם פחות משווה פרוטה זה כן כסף, רק בגלל שהיא לא רוצה, רק בקידושין זה לא מועיל, או שזה, יש עוד סיבה. אפילו אם היא הייתה רוצה להקנות את עצמה בשווה פרוטה, פחות בשווה פרוטה, זה לא תופס כי זה לא נקרא כסף. זה מה שהוא רוצה להגיד כאן, שזה לא כסף.
אין אישה מקנות בשווה פרוטה, אל תחשוב שזה רק בגלל שהיא לא רוצה להקנות את עצמה בפחות משווה פרוטה, אלא זה לא שווה כסף, כי זה שזה יקרה כסף, כי זה קדושי כסף. ולכן הסדום והמור הזה, זה מדרש שלקחו פחות משווה פרוטה, וזה היה גזר, חשוב שזה מותר. זה מדרש, זה... כי בלארץ חמאס, זה מדרשים, זה... לקחו לא שווה פרוטה, פחות משווה פרוטה. פחות משווה פרוטה, כן. כל אחד לקח פחות משווה פרוטה, וככה הכניסו אותו את כל הכסף, כן. הרשב"א, אומרים פה את הרשב"א, שהרשב"א רוצה להגיד מגדל הסברה אחרת, אתה חשב שזה מצד סברים, תלה במיטה. ואישה יש שרה, שזה לא, זאת אומרת, הוא בא להגיד כאן ככה, הרי סברה שאדם מזלזל בעצמו, זה לא שייך בקרקע, קרקע זה שאלה אם זה כסף, אז הוא בא להגיד לנו ככה, שזה לא כסף, זה לא רק בגלל שהיא לא רוצה להקנות את עצמה, אלא שזה בגלל שזה לא נחשב כזה, רוצה להגיד לנו. שאין אישה לקנות בשווה פרוטה, זה ידוע לא מסיבה אחרת. כי לא ידוע רק את הסיבה, אם זה סיבה בגלל שזה לא כסף, אז בא להגיד לנו שזה לא כסף. זה לא הסיבה בגלל שאישה לא רוצה להקנות את עצמה, אלא הסיבה שזה לא נחשב כסף. אמרו לו, ואתה נהפה פי שנשאר לקנות פחות בשביל פרוטה קרקע, כן, לקנות פחות בשביל פרוטה. אמר לו, הקיטה לי בחליפים. לא מדברים בקניין כסף, שקונה בקניין חליפים. שגם קרקע אפשר לקנות בחליפים. ותניה, קונים בכלי, הפרוטה נשאר בשביל פרוטה, כמו מחת. שלא שווה, זה, בימינו הפרוטות, הכסף הן מזולות מאוד, המחת שווה יותר מפרוטה היום. אני לא יודע מה, אולי סיכה. סיכה רגילה זה לא שווה, יכול, זה לא שווה מותר, כן. בכל זאת, קניין חליפים זה יכול להיות מועיל. זה הלכה אחת. עכשיו עוד דברים. עד אריית וקם, ועד אמר רבי דאמר, שמואל כלשהו להבטיל קידושים, לא יהיה עסק עם האם. אמר וסי, אמר לו רבי אוחנה, וקשיב לו עליו יותר מגרום בגוף, שנאמר עלו וככה שרבות וגנו ונבור, ורצו את זה בנגב. פה כתוב, השאלה מה זה לא יהיה עסק עם האם. אז דבר מעניין פה, מה הכוונה כאן? לסדר קידושין, אם צריך לסדר קידושין, שיהיה רב. פה לכאורה יש מקור ש... לא מסדרים קידושים רק תלמידי חכמים ורבנים שיודעים הלכות. אני סידרתי קידושים וטעיתי. בכתובה, אף אחד לא שם לב, טעיתי בחודש. בא, היה שם אתה, קריאת הכתובה ברוך השם היה רב שלי, כשהוא קרא אל חבריי. הוא שם לב, הוא תיקן אותי. שם למדתי, אני קיבלתי הסמכה מרבי אלישיב לסדר קידושים. כן, קיבלתי, רבי אלישיב נתן לי הסמכה לסדר קידושים. זה היה לפני הרבה שנים, הייתי צריך מדינה לרבנות למסור שאני יכול לסדר קידושים. הייתי צריך לסדר לתלמידים, בישיבות שהייתי... וביקשתי מרבי אלישיב, הוא נתן. אבל אני רואה שזה לא פשוט. אני עכשיו, אני מדבר לפני שבועיים, טעיתי. למזלי היה שם הרב של צפת, שקרא את הכתובה ושם לב לטעות שלי. והאנשים שהעדים וכולם, כולנו לא שמנו לב שטעיתי ברב בשם החודש. כתבתי כיסלב במקום טייבס, כי היה לי בראש של כל הזמן כיסלב. ואף אחד לא שם לב.
כרב שהוא רגיל לעשות קידושים כל יום, הוא תפס מיד את הטעות, והנה צריכים לתקן את הכתובה תחת החופה. וכל שכן שאני מבין את הגמרא הזאת הרבה יותר טוב, כי אני בעצמי טעיתי. אבל מכאן, צריך אבל פה להבין מה הכוונה. פה בפשטו זה נקרא לדין. אני עכשיו אני אקרא ככה. מה באמת אם כתוב כסלר במקום צוות? מה? כתוב קודש קודם ממה שהיה, מה שחופה. אז מה זה? בוא, לא, זה כתובה פסולה. זה שטר מוקדם. אם הפוך, כתוב שבט במקום טבת. זה בסדר, זה שטר מאוחר, זה בסדר. עכשיו ככה, בוא נראה מה שכתוב פה. כל שאני יודע בטיל גיטים קדושים. אומר, טוב שאני יודע בטיל גיטים קדושים, הקדושים הרי תמיד לפני גיטים, אז למה לא כתוב שאני יודע בטיל קדושים וגיטים? אומר, בקדושים גרידה לקדש פנייה לאיש דבר כך, שאין כן בגיטין רבו דיניה והלכותיה בחומר אשת ביחוד קידושין שאחר גיטין לא מתכוון. קידושין אחר גיטין לא יעסוק בהם, כי רק מידע בטיל גיטין, שהקידושין, שהגיטין היה בסדר. יפה מאוד אומר מרשה כאן. מרשה אומר שלקדש אישה שגרושה, על זה נאמר. סתם לקדש אישה פנויה, כל אחד יכול לקדש, אין פה בעיה, לא, יש כאן בעיה לדעת מי העדים, מי יכול להיות עדים, שלא יהיה קרובים. דווקא שם היה בעיה בזה, שאלתי איפה העדים, הציעו לי עד, אמרתי לו, הוא קרוב, ביררתי, הוא היה קרוב, הוא היה פסול לעדות. דווקא זה כן, אני ביררתי את העדים מהם. אז העדה הראשון שהציעו לי, לקחת אותו כעד בשביל החתן. על מי האחריות? תמיד שואלים, אתה קרוב, אתה אומר, אני לא. אם הוא משקר, על מי האחריות על כל הסיפור? בדרך כלל אנחנו לא חושדים באדם. אין סיבה. איזה קרוב? באיזה שלב? יש חלומות. תסתכל בכל שמישהו סימן למדל, שם כתוב את כל דיני קרובות. ייפסול לעדות. אנחנו לא לוקחים, בגלל שלא יהיה קטרוגים, לא קטרוגים, זאת אומרת עירורים, לא לוקחים בכלל קרוב, אפילו קרוב רחוק שבצד הדין. לא לוקחים קרוב. אף עוד שבצד הדין שלישי ושלישי. שום קרוב, לא משנה שלישי. עד שניים, עד בני דודים. למה אתם בני דודים זה כבר לא קרוב. פעם הזמינו אותי להיות עד פה באוניברסיטה גבעת רם. אז תמיד זו שאלה, חופה, שני חילונים, רב כתובה, כתובה, אנחנו היינו זה עדים. זהו, מה שאחרי חופה, אין לנו אחריות בכלל מה יקרה. לא חשוב כל כך, עיקר הייתם בזה בידי קידושים. לא חשוב. שומרים שבכלל שבחופה כזה בעיה להיות עד, שאתה לא יודע, אתה לא אחראי. טוב, זה לא נגיע לנו עכשיו, בואו, אנחנו נדעו פה לא... חופה לפחות קשרה, נכון? כל הקלה בארץ הולכת למקווה, לא יכולה בין זה להגיע. ואם הולכת למקווה, אז מה, אתה חושב שזה בסדר? אם היא לא שמרה ש... היא הלכה למקווה כשהיא... אגב, מישהו מדריך שם? לא יודע, זה לא פשוט כל כך. טוב, זה לא הנושא שלנו. פה אני מדבר על משרד הקידושין. משרד הקידושין האמת היא שהוא צריך לדעת מה התנועות. צריך לדעת שהעדים לא עדים, שפרוטה פרוטה, וכל. זה אפשר בשעה של לימודים לדעת הכל. מה שרוכים. לדעת אם יש טעות בכתובה, זה כן. איך מה עושים תיקון, זה כן צריך כבר ללמוד, כמו שקרה לי. למזלי הוא היה שם הרב הזה ותיקן שם את התיקון הזה. אבל כל הכתובה מודפס, כמה שורות צריך ללמוד. שם קורה הטעויות. כמו שקרה לי. כתבתי וכולם קראו איתי, נתתי לעדים לקרוא וכולם קראנו את זה, ולא שמנו לב. למרות שקראנו את זה, כולנו קראנו את הכתובה. הראש שלי היה בכיסלב, אז אני כתבתי כיסלב, ולא שמתי לב. ורק הרב שם לב.
שם ראיתי כמה חשוב שיהיה כן מישהו שחי את זה. על הכתובה חתן גם אני... חותם או לא? רק עדים. מה? על הכתובה גם חתן חותם או רק עדים? רק... לא, מה שחתן חותם זה לא חשוב, אין איזה משמעות. לא חשוב? לא חשוב. זה דווקא התחילות שלו לכלפי יקרה. לא, מספיק עדים. רק הם כותבים שם, היום יש כאלה כתובות שכן חותמים. מעניין, תמיד חשבת על זה. זה התחילות דווקא שלו. לא משנה, כל שטר שיש עדים עליו, הוא מוסר את זה לפני עדים והכל בסדר. טוב, אז את אומרת, זה מה שאומר כאן אמר שור, יפה אומר אמר שור. טוב, גיטין וקידושין, קידושין שאחרי גט, שדעת אם הגט נכתב כהלכה או לא, זאת אומרת, אבל היום זה לא שייך לנו, כי אנחנו לא בודקים את הגיטין, אנחנו היום עושים, יש עצה פשוטה, מה שעשו, לא יודע ממתי התחילו לעשות את זה, לא נותנים גט לאישה. אחרי שאישה מתגרשת בגט, לוקחים את הגט, קוראים אותו, ונותנים לה רק אסמכתא שהיא מגורשת. הבית דין נותן לה אישור שהתגרשה כהלכה. איפה גט שומעים? שומעים גט? קוראים בזה, זורקים אותו. למה? מורסים אותו. טוב, שלא יביאו, שלא יתחילו לחפש בגט כל מיני חסרונות. כמו שאמרת לך, שבכתובה שכתבתי, וקראתי אותה וכתבתי אותה פעמיים, ולא שמתי להם מה שאני עשיתי. אז שלא יבואו ויגידו כל מיני עירורים, קוראים את הגט. מיד אחר כך, ונותנים לה אישור. שלא יהיו ממש חשש ממזרים שם ש... שלא יתחילו לפקפק ולהציג כל מיני שם רע להם. אז זה מה שאומר כאן, גיטים היו בראשונה, ואחר כך קידושין, זה טוב. זה... אבל סתם סידור קידושין, היה לי קשה, עכשיו המחשב מסביר לי, לא הבנתי מה כל כך בעיה, מה יכול לטעות בסדר קידושין. טוב, מי שיודע בטוב קידושין לא יהיה לה עסק בהם. כן, אמר רב אסי אמר יוחנן, וקשין לעולם יותר מדור המבול. זה הבנתי שיש עם ספק בקידושין, מה אחר כך יכול להתיר בטעות, כמו שאצל שאול קרה. אצל מיכל אשת דוד, התיר אותה לנסה לאחרים, בגלל שהם חשבים בטעות, חשבו שבגלל ש... אומר להם יוחנן, קשים לעולם. אותם אנשים שלא יודעים, שלא יודעים בטעות. זאת גורים והלכות, גיטין וקידושין. יותר גורים מדור המבול. למה? שנאמר, עלו וכחוש ורחוץ וגנוב ונפוח, פרצו ודמים דמים נגעו. בגלל שהוא גורם כאן חטא של נעוף, זאת אומרת, כיוון שאישה שלא גרושה כהלכה, היא אשת איש, וגורם חורבן לעולם. מה אם משמע כמתרגם רב יוסף, מולדים בנים מנשי חבריהם, חטא על חטא מוסיפים, וכתיב על כן תאבה לארץ ובעל כל יושב בה. תאבה לארץ, כתוב במה? בחיית השדה, בעוף השמיים, וגם דגי הים בסבא, שזה הורס אפילו את הדגים שבים. הקרינה של החטא מקרינה לתוך המים של הים. כאילו בדור המבול לא נגזרה גזרה לדגים שבים, שנאמר מכל השם החרבה מתו ולדגים שבים. ולא אחרי אפילו דגים שבים. עכשיו סיפרו לי שבצפת היה סיפור שהיה לאדם, השם מלחם רואה לו צמח, ובדין אמר, אנחנו שליחים, אנחנו נכתוב את הגט במקומו. מה באמת דין בזה? אם באדם, השם מלחם לא עלינו, באדם צמח. אין מה לעשות. אין מה לעשות. אין שום פתרון. אין שום פתרון. אם הקדוש ברוך הוא גזר על בן אדם סבל, אז... השאלה על אשתו, אין שום פתרון. אין פתרון. כמו צר, כל צרה, אם אדם חולה מחלה שאין לה פתרון, לברוך הוא גזר עליו סבל, מה אנחנו יכולים לעשות? לא, שאלה לגט. אם הקדוש ברוך הוא אמר שהיא תהיה עגונה, אז היא עגונה, מה אפשר לעשות? אבל הדודה שלי הייתה עגונה כל החיים. בעלה נעלם במלחמת העולם הראשונה ולא חזר. הייתה אצל הסבא. היה לה
בת אחת אני ודאי יודע, היא נשארה אחרי השואה ותארתי אותה, אבל אם היה יותר בנות אני לא זוכר. דודה שלי נשארה גדולה כל החיים. אין שום... בעלה לא חזרה. איזה מרחק, 10 שנים, אין שום דבר. לא עוזר כלום. לא ידעו איפה, אז לא ידעו איפה. הוא נהרג בטח במלחמה, אבל לא היה מי שיעיד על זה, וזהו. זה, מה ההבדל בחורה שלא מצא שידור כל החיים? יש הרבה רווקות שנשארו חיים, לצערנו הרב, בלי בעל כל החיים. היא כמו בחורה שלא מצא בעל. יותר כואב אולי, לא יודע, אבל אותו דבר. עכשיו אתה גם מאמין מה דוד וכולו, אולי מתי זה מחריב, אם עשה את כל החטאים האלה ביחד, לא שר כדעת הגזיתים, מפני אלה, אלה לבדם לארץ, אם האלה לחוד ואנה לחוד. ומה זאת ככה? אנה לחוד, מי כתיב ופרצו, פרצו כתיב? הייתי אומר, לא בגלל אלה, זאת אומרת, מפני אליו כתוב, שכל אחד מכיר כתוב, אולי זה לבד ואין לחוד הכוונה, אני לא הבנתי את הלשון של הגמרא, כעת מה הכוונה ואלה לבד, מה כמובן עושים לתרגם את הגמרא לשם אמין. אם אדם לכולה זה אני מבין, השאלה שואלת אולי רק אם אדם עושה, מה היה כאן? כתוב ככה, אלו רך כחוש, רצו הר גדול ונאוף, אז זה, אולי רק אם עשה את הכל ביחד, אומרת לא. ואם אלה לחוד ואנה לחוד און, שלא על זה דווקא עונש על האחרים, אז הוא אומר לא, מי כתיב ופרצו, פרצו שזה דבר בפני עצמו, שהכל נאמר, אלא פרץ אוקטיב. על אחד, זאת אומרת, על אשת, גם על מי שגורם שאשת איש תתחתן, אז הוא מחיר מביא, וזה מה שאתה הזכרת כאן עם הזיכוי הגט, שעל פי הלכה זה לא בסדר, זה באמת אחד מהדברים האלה שמביאים הרבה לעולם. הדור יתו וקאמרי, עד אתנן האישה שהביא חטאתה, מתה הביא ראשי מולתה. אישה שהביאה חטאת, זאת אומרת יולדת, שהיא צריכה להביא קורבן של, של עולה וחטאת. חטאת ועולה. החטאת, כמו שרשום ברכה אמר, למה אישה שיולדת צריכה להביא חטאת? כיוון שכל אישה כאילו היא חוטאת. אני זוכר את הצעקות שהיה פעם כשאישה הייתה יולדת. היה נורא, כי הם היו נוראים, לא ידעו להקל עליהם, אותה הקדוש ברוך הוא לא נתן חוכמה, בתקופה שאנחנו נולדנו, המצב היה קשה מאוד, עד כדי כך שאימא שלי הסבירה למה המברכים שלא עשה לי אישה, לא צריכים להגבר, לא צריך ללדת. לכן לא צריך לברך את הברוכה הזאת. היום המצב הוא שונה לגמרי, ברוך השם, יש שיטות להקל מאוד על האישה. אז הרב שם ברוך אמר, כאילו על זה היא צריכה להביא חטאת, שהיא כאילו חוטאת, שהיא נשבעה שלא תחיה עוד פעם עם בעלה. אנחנו זוכרים את זה, כשהיו לא יודעות אז, נשים היו מקללות את הבעל, מה עשית לי? זה היה כל כך כואב, שהיו מקללות את הבעל, שהכניס אותה להיריון. כן, אז... המפרשים פרשו מה זה, על מי מדברים, על הדיינים שפוסקים זה ואתה צודק, עם מה שהזכרת כאן את הגטי, עם הזיכוי, זה בעיה גדולה מאוד.
כן, מה חידשו כאן? האמת היא שצריך להבין למה, מה כאן עיקר החידוש. פה חידש דיין שלא יודע, עלול לטעות ולהכשיל אשת איש, זה חידוש. זאת אומרת שבא להגיד כמה זה חמור, דיין שלא בקיא בהלכות האלה, ובכל בכל זאת פוסק, הוא להכניס את עצמו למכשול עצום כל כך בעולם, שהוא הרבה ממזרים וחיתובי עסק, אשת איש. עכשיו ככה. אישה שהיא יחדתה מתה, כתוב במשנה, שיביאו יורשים על אותה. אמר ודמר שמואל, והוא שהפרישתה מחיים. אבל לא הפרישתה מחיים, לא. זאת אומרת, כל החיוב הוא כשזה כבר מוגד, קדוש. אבל זה לא חל על, על הרכוש, לקחת מהרכוש כסף, לקנות קורבן ולהקריב, זה לא. או שהפרישת מחיים, או לא הפרישת מחיים, לא. אלמא כסברא, שיבוד עליו דאורייתא. זאת אומרת, כי אם היה שיבוד דאורייתא, זה יורשים חייבים. אז שיבוד, התורה מחייבת את הרכוש של האדם. השאלה תמיד, מה הכוונה שיבוד דאורייתא? ופשטות הכוונה ככה. אם אני אומר, השיבוד הוא על האדם, אדם חייב, או אפילו רכושו חייב. הרכוש של האדם כבר... היום יש לנו מושגים חדשים, יריית האזהרה לרכוש, אתה רושם בטאבו, אז אתה משבד את הרכוש שלך. היום אתה משבד את זה דרך בית משפט, אבל פה מדברים על, לא היה כל הסדר המודרני הזה, וגם היום שיש סדר מודרני הזה, יש כללים אחרים של ההלכות האלה, בתורה יש כללים משלה. השאלה ככה, אנחנו גובים מרכושו של בן אדם, כאילו הרכוש הוא הערב לחוב של האדם. זה נקרא שיש שיבוד על החפץ. ולכן גם כשהוא מת, אפשר לגבות את מהרכוש שלו. אם אני אומר שיבוד דרבנן, איזה שיבוד דרבנן, אז רק רבנן תקנו שאפשר לקחת מהרכוש. אבל מהתורה אין שיבוד על הרכוש. אז זה רוצה להגיד כאן. על שיבוד אליו דאורייתא, לכן צריך שהיא הפרישה את זה, כי אי אפשר לגבות מהרכוש של היורשים. אמר ועשה מהחנף, זה החידוש של... עכשיו, יוחנן שלא יפרישה בחיים. עלמא כסבר, שיבוד אליו דאורייתא, הוא סובר ששיבוד זה כן תורה, מדין תורה, והפליגי בחד הזימנה. כבר חלקו בזה במקומות אחרים, מה כאן החידוש, כאן. הרי כבר נחלקו בזה, אם שיבוד דאורייתא, שיבוד לא דאורייתא. רב שמו אדם אותה, ואי הוא מלווה על פי נגע מן היורשים ולא מן הלקוחות. מלווה על פי, כוונה ככה, אם אדם כותב שטר, אז הדבר מתפרסם. יש תקנה שכיוון שהוא כתב שטר, הדבר מתפרסם על ידי עדים, אז אתה יכול להיזהר ולא לקנות את הרכוש. אבל מלווה על פה, שזה דבר שלא יהיה בשקט, זה לא דבר מפורסם. אז ממילא, זאת אומרת ככה, בשטר, אז אנחנו רואים, אתה קנית דבר משובד, זה ידוע, מפורסם בגלל השטר. אני היום בימין, אני בכלל לא מבין את זה, כי הציבור שלנו גדול, ענק. אז הדברים האלה לא מדברים עלינו כלום. בזמנם כנראה שה... היישוב היה קטן, אז אם אדם לקח הלוואה עם עדים, זה היה מתפרסם. אז אנחנו רואים, זה כמו שהלכת, לא הלכת לטאבו, ולהסתכל אם יש עיריית הזרה על הרכוש הזה או לא. אם אדם קונה, והוא לא הולך לבדוק בטאבו קודם, ויש שם שיבוד על הבית, אז אומרים לו, אתה הפסדת, למה לא הלכת לבדוק? היום אנחנו אומרים בצורה כזאת, אבל בזמנם אפשר היה דרך השטר, שידי ש... אבל בגלל שלא ידוע, אז הוא לא יכול לגבות. על זה לא תקנו שיהיה מהרכוש של הקונה. הרכוש הזה שנמכר. רב שמואל אמר תבואי בלבל פה נגו מן היורשים ולא מן הלקוחות. כי זה... מהלקוחות בוודאי שלא, כי יש תקנת השוק. אנחנו רוצים לדאוג שלא יפסיד. אלא אפילו מן היורשים לא גובל. בגלל שזה... לא משובד הרכוש, רק האדם משובד, ועכשיו האדם איננו, הוא מת. כיוון שאדם הוא מת, אז אין מי שיהיה חייב פה. רבי יוחנן שלא, כשאדם אותו, הוא מלווה על פגע ובין היושים בין הלקוחות.
אבל אם זה לא מדאורייתא, אז מי יכול לוקחים את כל המוסף הזה? מה? אם זה לא... שעבודה הייתה לאו דאורייתא. נו. נו, אז מי יכול לוקחים? למה זה לא דאורייתא? מי יכול לוקחים את כל הסברה, כל היגיון שזה... זה כאן זה המקורות? כן. אם זה דאורייתא רבונן, אני חושב שזו שאלה של סברה. כי אין לנו מקורות. אם היה מקורות, היינו צריכים להתמודד עם המקורות, ואני לא רואה שכאן מביאים את המקורות להתמודד איתם, אלא רק מביאים, כל אחד אומר את הסברה שלו כנראה. אני רואה שכל הרב זה סברה. זה הסברה של האדם. עם חוב. זה חוב על האדם, או חוב גם על הרכוש. שיבוד יש על הרב, זאת אומרת שהנכסים משובדים. יש פה רש"י מעניין. לאו דאורייתא, כלומר, נכסים של האדם, אי אפשר להגיד שזה חייב מדין הרבים וככה. ויהיו מלווה על פה, מלווה משטר, אותו דבר. אלא, מלווה משטר שהוא שיבד במפורש, שכתב לו נכסי אחרים, משתבדן בגלל פה לא משתבדן. רש"י סובר פה חידוש גדול, שמלווה משטר, רק אם הוא כתב לו שיבוד. בפשטות זה לא תלוי בזה. כאן כתוב כך, מלווה על פה אין לה קול, אבל מלווה משטר יש לא צריך להיות, בגלל רש"י אומר, מן התורה משובדים כל נכסי הלווה למלווה, זה ככה, לא קובע מהקולנים בגלל לקוחות, שלא יפסיד השוק, שהשוק לא יגנה. אבל רגע, עכשיו אני אעיין פה, רש"י אומר, אם לאו דאורייתא, אז ממילא מלווה משטר, גובר אומר רש"י רק אם כתב שיעבוד. זה חידוש. בפשטות כוונה ככה, חכמים תיקנו שיהיה משוב, אם הוא כתב שטר, זה לא שיבד במפורש, אלא... רק אתה בשטר, זה מתפרסם איזה שתי קלט חכמים, ואתה הפסדת. אבל אסור להביא את הנפיל עולה, נכון? מה? אסור לתת את זה הלוואה בלי פתק, בלי שטר, זה חייב האדם להחליט. למידת, יש אומרים שזה איסור גמור, יש אומרים שזה רק מידת חסידות. יש איזה בזה רק מידת חסידות. כי אנחנו לא כל כך תמיד נזהרים מהסורים. לעשות עד או שטר, זה צריך להקפיד בזה יותר. לא כל כך מקפידים, תשים לב שאנחנו נכשלים בזה הרבה. אדם לוקח ממך יש שושה. שכחתי, לא לקחתי ממך שום דבר, לפי מחבר על הכי טוב. לא שכחתי, לא לקחתי שום דבר. אתה יודע, מה פתאום כסף זה כזה? כי אישה לא הכייך, זה בלי עדים, זה בלי... נכון, אז... נקרא ככה, כן. אני רוצה... אומר ככה, רבי גאון כותב, מה דאמר שיבוד עליו דאורייתא דינא שתגבה מלווה על פה מן היורשים בגלל שלא תהיה לזה בזווים. עכשיו, ולמה על השטר? זה שיבוד... אני לא מוצא את השנייה אחת. אני רוצה למצוא פה מה שדיברנו כאן ברש"י. רש"י אומר, אם לאו דאורייתא אז השטר רק מחייב כשהוא כתב שאני משבד, כתוב בתוך השטר שהוא משבד, זה מה שכאן צריך להבין.
שיטת רש"י, מה דמה שיבוד אליו דאורייתא אין דווקא בשטר? אבל בשטר שכתב לו בפירוש שיבוד דאורייתא, כן, כי אז רש"י לומד שזה ראיות. אבל יש תקנת, בפשטות יש גם תקנת חכמים. על מה? על ה... על שטר. אם נגיד שיבוד אליו דאורייתא, מלווה בשטר גובה, אפילו לא כתב לו שיבוד, ככה פשט הפשוט. לכן אני מתלבט כאן. אם יש שטר ויש שם שעבוד, בכלל, לא כתוב. אז זה לכאורה, זו השאלה שלי כאן. רש"י משמע ש... איך יכול לדרוש משהו זה? שזה... לא כתוב שעבוד. הנה, הם שואלים על רש"י, כתוב כאן, מה דמה שיבוד אליו דאורייתא, אין חילוק בין מלווה על פה ומלווה בשטר, רק משום תקנת חכמים גובים בין מלווה בשטר. רש"י משמע שאם הוא כתב, תרץ הרשב"א, ויש לחלק בשטר. אם היה כתוב בשטר אחריות יחסים, אז זה דאורייתא. אבל זאת אומרת, אם אין אחריות יחסים, אז זה רק תקנת חכמים, אבל ברש"י אני לא מוצא את זה כל כך. אז זה מה שיצא לנו. אולי רש"י כאן מתכוון ככה, לאו דאורייתא הוא, רק מתי זה כן יהיה דאורייתא, ששיבד לו מפורש. וכתב לו נכס החיים משתבדה, מילה על פה לא משתבדה, זה קשה קצת להבין פה, אני אשאל אותך, אני אסביר מה קשה גם. למה, אם הוא שיבד, למה רק בשטר הוא יכול לשבד? בעל פה הוא גם יכול לשבד. יש שני עדים שאמרו שזה, כן, אם השיבוד משהו משבד את הנכסים, לכאורה אין הבדל בין שטר ללא שטר. אבל שני עדים כן או לא? אז צריכים להגיד לרש"י, לכאורה צריכים להגיד לרש"י, שבאמת אם הוא ישבד גם בעל פה, אז זה קצת קשה, כי זה לא הבדל בין שטר ללא שטר, גם בעל פה הוא יכול לשבת. אומר לה מפורש, אני לעדים, אני משבד את הרכוש שלי אליו, אז הדבר היה צריך לחול. למה דווקא בשטר זה חל? גם בשטר כתוב שני עדים, חתימות שני עדים. למה דווקא בשטר? גם, למה בעל פה זה לא משבד? אפשר להגיד ככה, כיוון שעל זה יש אולי תקנת חכמים, בגלל שתקנת הלקוחות, שהם לא יודעים, אין לזה קול. אז אולי אין לכי נמי, מי דאורייתא יהיה גם בעל פה שיבוד, אם הוא משבד מפורש. אבל הנקודה היא ככה, אז פה, אני לא יודע, מה שהוא כותב, שיטת רש"י, דמאן דמה שיבוד אליו דאורייתא אין דווקא בדשטר. אבל בשטר, שכתב לו בפירוש, השאלה מה למה כתב לו, אפילו הוא אמר לו. אני לא מבין למה דווקא בשטר. הוא אפילו בלי שטר. זה רגע כאן. בפשטות הם רוצים להגיד ככה, שמלווה בשטר, למאן דאמר שיבוד אליו דאורייתא זה רק תקנת חכמים. אז רש"י אומר שיכול להיות דאורייתא, אז אומרים שיבוד. אז לפי רש"י יש לי בעיה. מה ההבדל בשטר ללא שטר? אם הוא עושה שיבוד במפורש, אם הוא משבד במפורש, אז לכאורה זה אותו דבר. מה ההבדל בין שטר ללא שטר? אז צריכים להגיד, אין הכי נמי, רק יש תקנת חכמים, כיוון שזה כל תקנת השוק. שהלוקח לא יפסיד, שלא ירצו לקנות, אז זה לחינם, ככה אני חושב שצריך להגיד. בואו נתחיל לראות קצת את הגמרא, את כאן מה שאומר. אם שיבוד אליו דאורייתא, אין שיבוד על הנכסים, אבל מהנכסים כן גובים. למה גובים מהנכסים? אין לו כסף, וכופים אותו לפרוע מנכסיו. אם אדם לא רוצה לפרוע, הלוקחים מהנכסים שלו. כופים אותו, עד שאתה כופה אותו בגופו, תקפה אותו בממונו, אז אני מכריחים אותו. ולכן, אבל את היורשים לא כופים. כופים אותו,
יורשים אין מצווה דורייתא ממש, רק מצווה בעלמא כדי, בגלל אבא, כבוד האבא. אבל לכן, מצווה למפורה. אבל פה... עוד אליו דורייתא זהו, אז... בואו נסכם מה שלמדנו פה, בואו, ככה, אני נחזור כאן על הסוגיה הזאת, אם שיבוד דאורייתא, שיבוד דרבנן, מה הפירוש? שיבוד דאורייתא, כוונה, הנכסים של בן אדם מתחייבים לשלם, כשאדם לווה הלוואה, הוא חייב לשלם, זה ברור, שיש מצווה לפרוע. אם זה דאורייתא, יש פסוק על זה? לא, אני לא רואה את הפסוק, אני חושב שזה סברה הכל. כמו שמנד אמר, שיבוד לאו דאורייתא גם כן, זה רק סברה. אינני רואה כאן פסוק, אני לא מוצא פסוק שנגיד. ויש שאתה נושב בו, יוציא אליך. שם אתה רואה שאת הרכוש, יש רכוש לשבת את הרכוש. אבל אתה רואה, את אותו פסוק כולם רואים, שאלה אם לומדים מזה משהו לגבי שיבוד. אני לא רואה כאן מישהו שיביא את השיבוד, את הפסוק הזה. אז ככה, למי שסובר שיבוד דאורייתא, אז אין הבדל בין מלווה על פה ומלווה בשטר. רק עשו תקנת חכמים שלא גובים מהלקוחות, כדי שהלקוחות לא יפסידו, כי הם לא יודעים. מלווה בשטר אפשר לברר, אז אתה הפסדת על עצמך ואתה גרמת לעצמך, אני לא צריך לתקן לך תקנות. אני צריך לתקן תקנות במקום שהאדם הוא לא יכול למנוע את עצמו מהפסדים, אז אנחנו צריכים לדאוג שלא יפסיד. זה לגבי הלקוחות, זה דבר אחד. עכשיו, שיבוד דרבנן, אז הפוך, לא צריך לגבות מהרכוש בכלל, אבל ממנו עצמו אני כן יכול לגבות, בגלל שכמו שאני יכול להכריח אותו לשלם, אני יכול גם להכריח אותו דרך הרכוש שלו לשלם. אבל ביחס לאחרים, מצד הדין, הם לא חייבים בכלל לשלם. דווקא מן לגבי היורשים. היורשים אין להם את המצווה, אין את החיוב. הם קיבלו רכוש. אם השיבוד על הרכוש, אז הם קיבלו רכוש משובד, וצריכים לשלם, לקופים אותם לשלם. אם הם רק איזה שיבוד על האדם, אז היורשים הם כבר לא... הם לא אותו אדם, החיוב הוא רק על האדם עצמו, והוא באמת, אז זה כבר מי שחייב, אז אי אפשר להכריח אותם. יש רק מצווה עליהם לפורה, אבל בגלל קוד האבא, אבל לא יותר. עכשיו את הגמרא צריכה, למה שאלנו, הרי כבר דיברנו עד מלווה ועל פה, מה החידוש כאן בקורבן? את הגמרא יש כאן צריכותא, שהדבר אצלנו יש בחידוש, מה החידוש? דעית מרבה אבא אח כאמר שמואל משום דלומי וכתובה בתוראי. אבא ואח הם עמודי לרבי יוחנן אמר שלו כששיבוד דאורייתא שהתורה חייבה. אם אדם מתחייב אחד לשני, אז זו התחייבות פרטית. אבל פה שתורה מחייבת את האדם להביא קורבן, הייתי חושב שפה התורה הטילה חובות גם על הרכוש שלו. ויש מנהל אבא כאמר יוחנן אמר וכתובה בתוראי כאילו לא בשתי אדם, אבל... ואחרי במועד ידי שמואל צריך... שאלה עם היורשים, זו שאלה עם יורשים, מה היורשים? בעיקר זה נוגע ליורשים וגם נוגע לקורבן. אמר פאפה, הלכת המיל ועל פה גובה מן היורשים, ואינו גובה מן הלקוחות, גובה מן היורשים, שיבוד דאורייתא. אינו גובה מן הלקוחות, דלת לקהל, אז חכמים ביטלו את ה... אינו גובה מן הלקוחות מלווה ועל פה, למה? כיוון שאין כלכל, אז חכמים ביטלו את השיבוד. דלת הקהלה, אז הוא הפסיד לנפשו.
יש באף על גבי שבודדו ראית, אבוד רבנן תקנת, אלוקר דלא וידע. לא הבנתי מה זה אלוקר דלא וידע. זה לא תקן על הלוקח. כן, זה לא בידע הלוקח, כן. הלוקח קנה, ולכן אפשר לבות ממנה, כי הוא לא ידע, אפשר, לא היה הכל. אז תקנת חכמים ביטלה את השעבוד. זה הכוונה. עבוד רבנן תקנת על הלוקח, זה שקנה את השדה מהלווה, הרי לא ידע שיש כאן שעבוד. אז הוא קנה שדה מהלווה. מהלווה. וחייב לו כסף. והיה חייב לו כסף. מדורית את הרכוש הזה משובד, אם הוא לא ישלם... הוא שלם כסף ללווה שלו. מה? קנה, הוא שלם כסף ללווה שלו. הקונה קנה כסף, את השדה. כן, הוא שלם כסף. אבל זה לא משנה לנו, מה שילם, זה לא חשוב. הוא חייב לו, הוא פעם שנייה נותן לו עוד סכום. הוא קנה שדה, ופתאום בא אליו הלווה, אומר, תשמע, המלווה בא אליו, הוא חייב לי כסף, האדון שנתת לו את הכסף. כן. הוא אומר, אני לא ידעתי. אז אנחנו אומרים, אם זה היה בשטר, הוא היית צריך לברר. יכולת לברר, אז הבסיס שלך, אתה צריך לשלם את הקרקע. והקרקע שלו משובד. ואז אתה צריך להעביר לו את הקרקע, כי זה שלו. משובד, זה היה שלו וזה היה משובד לך, למלווה, אז המלווה לוקח את זה. אבל אם זה בלי קול, אז אנחנו תיקן ללוקח, הלוקח אומר, לא ידעתי. אז אומרים, אין פה טענה ללוקח, למה לא ביררת? כי אי אפשר לברר, אז עשו תקנת חכמים שהלוקח לא יפסיד. זה הכל בסדר, כן. אין לנו כאן. זה עיקר כאן. יש קצת בעיה, מה שרשי אמר כאן, מילא משטר ששיבד לו נכסיו, אני שואל גם בעל פה שיבד לו נכסיו, אז זה גם תופס, אלא מה, אלא כמו שאני אמרתי, ככה אני חושב שזה הכוונה, תקנו חכמים שלא, שזה לא יעזור, אפילו אם שיבד לו בפורוש, שיבוד בעל פה לא יעזור, כמעט שאין לזה קול. זה אף פעם שמדורה הייתה לכאורה, אני לא רואה הבדל משטר לעל פה. אז גם שם היה צריך להיות שהוא משבד את הרכוש. אז ממילא רק צריכים להגיד שחכמים ביטלו את השיבוד כדי שלא יפסיד הקונה. כמו שלמד אמר שבודדורה הייתה ביטלו את השיבוד, אז גם פה למד אמר שבודדורה רבונון, אם הוא שיבד במפורש שכן תופס, על לגבי מילוי בעל פה חכמים ביטלו. ככה אני חושב שצריך ללמוד את הסוגיה שלנו. אז זה מסתדר. הוא חייב כל רכוש, הוא יכול לבחור. רכוש כן, או רכוש לא, של שעבוד לזה, או חייב. בוודאי, יש הפרטיקי סתם, יש הפרטיקי מפורשת, יש חילוקים. אם הוא מטיל את השיבוד על משהו מסוים או לא, זה יש, בוודאי, יש. תלוי מי בעל הרכוש. מה, לא, כשהוא... מה, כן, מה לא. כשהוא הלווה, מסכם עם המלווה, איפה השיבוד, זה נקרא, זה החילוקים של הפויטיקי, שהפויטיקי סתם, הפויטיקי מפורשת. שכואב, שכואב, שכואב.